שלום לכולם, והיום אנחנו הולכים לדבר על קוד לבוש ועד כמה שזה חשוב בכל עסק שיהיה את הקוד לבוש שלו. מגיע הלקוח אליכם למשרד ובעצם אתם יושבים עם שורט, עם חולצת טישרט, אתם בעלי עסקים וצריכים לתת לו את השירות. מזעזע, פשוט מזעזע. תיקחו חולצה מכופתרת, תיקחו מכנס אלגנט, זה ירים אתכם, ירים את העסק שלכם, והלקוח שיגיע ייזהה בכם כמישהו רציני, מקצועני, יושב לקח את הלקוח ברצינות, זה הוביל אתכם רק להצלחה. תיקחו דוגמה פשוטה של רשתות שאנחנו מכירים, רשתות גדולות, חנויות גדולות, לכל אחד יש חולצה בצבע אחיד, לוגו, אפשר לזהות אותו בקלות, אתה ישר יודע למי אתה ניגש, שלא יקרה מצב שהלקוח אומר, פדיחה, אני לא יודע למי לפנות. קוד לבוש זה אחד הדברים הכי חשובים בכל עסק, ממליצה בחום.